אנחנו ברובע ג' באשדוד, זו השכונה שגדלתי בה ונולדתי בה. זה בעצם רובע מוחלש של אוכלוסייה די ותיקה. ואנחנו נמצאים פה ליד הבית של סבתא שלי, שהיה חלק מאוד מרכזי ומעצב בילדות שלי ובאישיות שלי. הגיעה לפה לארץ ולא הפריע לה על זה שהיא עיוורת, היא בישלה ונקרתה וגידלה 6 ילדים וגידלה משפחה וגידלה נכדים. תמיד הייתה עוזרת לקהילה. כן, אני חושב שהיא חשבה בעיקר שאם אתה עושה טוב אתה מקבל טוב חזרה. טוב שלך הוא טוב שמניב תוצאות, הוא טוב שאנשים אחרים הם נהיים חלק מהטוב. במסגרת העבודה שלי, דווקא אני הולך להקים פה גרעין של אקדמאים יוצאי אתיופיה, לגור פה בשכונה ולעשות פה פעילות קהילתית חברתית ולהיות מודל מחיקוי בשכונה. זה שאנשים יוצאים לרחובות ורוצים שיהיה פה שינוי חברתי, ובסוף אתה בא מול הפוליטיקאים ומבטיחים הבטחות, ואז אתה יוצא מהמשרד שלהם ומהפגישה הזאת, ושום דבר ממה שקרה שם לא קורה באמת. ואז אתה אומר לעצמך, מה, אבל הצלחתי להוציא 2,000 איש לרחובות פה באשדוד. להגיע לפגישה הזאת ולהגיד מה בדיוק אנחנו רוצים, אבל אתה מבין שאם אין לך גם את הכוח הפוליטי לעשות את השינוי הזה, רק את השינוי החברתי, זה קשה. הקמנו באמת את תנועת אשדודים, שהיא תנועה חברתית, פוליטית, שהיא תנועה, היא לא רשימה עכשיו חד פעמית שבאה לבחירות והולכת מיד אחרי זה. אני רוצה שעדיין יהיה פה את השונה, את הרב גוניות, את הרב תרבותיות בתוך החברה, אבל שהרב תרבותיות הזאת בעצם תרכיב ביחד את הציונות, את החברה החדשה. בסופו של דבר שאתה מפגיש בין אנשים, הם מוצאים ביניהם את המכנה המשותף. לדוגמה, יש לנו קורס נוער מתנועות הנוער הדתיות וגם מתנועות הנוער החילוניות, שנפגשים ביחד בקורס נוער ויושבים ביחד וחושבים על הבעיות שיש להם ביחד. שבקורס אחד יושבים נשים וגברים חרדיים עם נשים וגברים חילוניים, שהקוד הלבוש שם הוא לא מושלם, הוא לא, זה כל אחד בא איך שהוא רוצה, והם יושבים ומדברים על בעיות קריטיות כמו על בעיית השבת, ואתה רואה פתאום שיש הבנה, שהחילונים פתאום אומרים וואלה, למה אני צריך להיכנס לתוך השכונות הדתיות ונינוק שם בשבת? החילונים והדתיים אומרים, מה אכפת לי שיהיה לכם תחבורה ציבורית בשבת שנוסעת לחוף הים? זה בן אדם שרוצה לחיות את החיים שלו בכבוד ולכבד את האחר, ואין פה מלחמות גדולות של אנשים שרוצים לעשות פה עכשיו מהפכות דתיות או מהפכות חילוניות. אנחנו מדינה שחיה כבר 70 שנה, הצלחנו להקים פה מדינה בסדר גמור, ועכשיו אנחנו צריכים לעבור הלאה. את האלטרנטיבה אחד להגיד שאנחנו רוצים את מדינת ישראל הגדולה, השלמה, על כל חלקיה, ולהגיד אנחנו מספחים לפה את כל האזרחים הפלסטינאים, והאפשרות השנייה היא להגיד אנחנו נפרדים מחלק מהשטח, שגם ככה אנחנו לא חיים בו היום, ומקיימים פה מדינה יהודית, דמוקרטית, בתוך חלק יותר קטן ממה שהמדינה השלמה, אבל עדיין יהיה פה מדינה ריבונית, יהודית, ואני מעדיף את האפשרות השנייה. לפעמים כשאתה מרגיש תקוע מחשבתית ואתה רוצה ככה להתנקות ואתה רוצה משהו לרענן את הראש, אז זה המקום שאפשר לשבת ולחשוב עליו. תסתובב בחוף, תראה אנשים דתיים וחילוניים שמסתובבים פה ועושים פה הליכות ונהנים פה. חיים משותפים גם יכולים להיות טובים ומענים. אתה רק צריך לחלום ולחשוב ולדמיין ולצרף אליך את השותפים המתאימים, ואתה יכול לשנות את העולם. זאת זה הדבר.